כיף שאתם כאן איתנו. שלום עליכם מלאכי השרת, מלאכי עליון. המופע נולד בעצם אחרי הוצאת הדיסק שנקרא תפילות מבית אבא, שזה בעצם פרויקט תיעודי של משפחת לוי. בואכם לשלום מלאכי השלום, מלאכי עליון. מצאנו ציור שסבי צייר ב-1930, שהוא שרד את כל המלחמה ואת הפוגרומים, נשאר בשלמותו, שעל הציור רשום מזכרת עולם, ולא סתם כנראה השם הזה דבק בי, והחלטתי להשתמש במוטיב של סבא שלי, ובאמת להשאיר מזכרת עולם, משהו שישאר לנצח, שירים שהם יישארו שלנו ואיתנו תמיד. החיבור לזה מגיע בעצם באמת מינקות. אני גדלתי בבית באמריקה, בניו יורק, שהוא דתי ציוני, ושם ספגתי בעצם את הרקע של דת, מסורת, ציונות, עם המון אהבה לארץ ישראל. שיר המעלות ושוב אדוני, את שיבת ציון היינו כחולמים. הפרויקט הזה הוא כל כך חלק ממני, שכשאני גם מופיעה אני שומעת את קולו של אבי איתי ביחד על הבמה לאורך כל המופע. אני שושלת לדורות של חזנים. סבי היה חזן, אבי חזן, הדודים היו המקהלה של סבא. את השירים שאני שרה במופע הם בעצם פסקול חיי. לא יכולה לשים את האצבע על איזה שיר אני הכי מחוברת. אבל מזמור לדוד הוא בהחלט שיר שאני ממש זוכרת את הרגעים שלמדתי את השיר. מזמור לדוד, השם רואי לו חסה. שהייתי לדעתי בת 4, אולי 5, ישבתי ולמדתי מתוך הסידור עם אבא שלי את השירים, עוד לא ידעתי לקרוא ולכתוב. המילים נחרטו לי בזיכרון ומלוות אותי כל ימי חיי. תערוך, תערוך, תערוך לפני שולחן. זה פשוט כל כך בא מהלב, זה זורם בדמי, בנשמתי, וכשזה בא מהלב זה פשוט מחמם לכולם את הנשמה היהודית שמסתתרת שם בפנים. אדון עולם אשר מלך בטרם כל יציר נברא, לעת נעשה בחפצו כל, אזי מלך שמו נקרא. העיבודים המוזיקליים של המופע נעשו על ידי רועי שפיגלר, שהביא את הטעם של פעם של השירים מהמקורות למקום של כאן ועכשיו, עם נגנים צעירים, מוכשרים, שפשוט תענוג לשמוע אותם. את גזר גזר דינם, את גזר גזר דינם. פה החיבור האמיתי שלי למורשת שהעבירו לי.